זה. כל כך רצו כאן משחק טוב מול ריאל מדריד בגליל. מקבלים משחק טוב של ריאל מדריד. בדליף עכשיו, קלה 68-45. אם הגליל לא... הנה... יש שם עבירה עכשיו, עבירה היא של אור גורן, על דראז'ן פטרוביץ'. ובוא לידינו מאמני הגליל צועקים ריבאונד. לא הולך, הכדורים החוזרים לידיים של הספרדים. הנה עבירה של אור גורן על פטרוביץ'. פעם אחר פעם מנעו זאת ממנה. עכשיו פרימן. 77-58, 6 דקות ו-4 שניות עכשיו לסיום המשחק. 4 דקות 29. כדור חוזר של קרגול. נקודות ראשונות לבחור הזה במשחק. הוא היה בחמישייה שפתחה עבור ריאל. 96 עכשיו. עוד 3 דקות 59. קרגול מן העבר השני מהסיס של ביריוקוב. לא מצליחים בלחץ, לא מצליחים. אומנם מכניסים ללחץ, והם מרשים לעצמם להכניס את השחקנים שיקבלו ניסיון עכשיו. וויין פרימן. למה יש לוויין פרימן? 16 נקודות. 46% הצלחה לוויין פרימן במשחק. שום דבר, ואתה עייף, אין לך כוח לעשות את זה. כן, כל מה שאפשר לעשות זה לסיים את המשחק בהרגשה קצת יותר טובה. 92-75. רוג'רס עם 15 נקודות. עוד 17 שניות עכשיו לסיום המשחק הזה. טרי מרטין מסיים את המשחק יפה מאוד. טרי מרטין יש לו 28 נקודות, 76% הצלחה. מי שמספק השחקן הטוב של הגליל היום. אבל פטרוביץ' מחטיא. הנה שנייה אחרונה וזהו, נגמר המשחק הזה. מה לומר, מיכה? אכזבה גדולה בגליל, נכון? כן, אפשר להגיד שהביאו את הסוס עד לשוקת, אבל לשתות, אי אפשר להכריח אותו לשתות. זה היה צ'אנס לא רגיל בשביל הגליל לנסות לנצח בבית, ואולי איזשהו סיכוי לעלות לחצי גמר. הם לא הצליחו לעשות את זה, האימור לא הצליח. האימור של הספרדים לעומת זאת, שהם שיחקו מההתחלה שמירה אישית חזקה, ללא פחד מהעבירות של הגבוהים שלהם, בהחלט הצליחה. הם מנצחים את המשחק בקלות יחסית. בוא נראה קצת על כל הנקודות. כמובן פטרוביץ', כמה הוא סיים את המשחק? עם 39 נקודות. דראז'ן פטרוביץ', איזה שחקן, איזה שחקן דראז'ן פטרוביץ'. בריוקוב עם 16 נקודות לסובייטים, לספרדים כמובן. 15 נקודות לרוג'רס. ומרטין עם 12 נקודות. בוא נראה מי הקלה הבולט בשורות גליל עליון. מרטין עם 28 נקודות. בוא נעבור אל ניסים קיוויטי, הוא נמצא עם גיבור המשחק, כמובן, כמובן, דראז'ן פטרוביץ'. ניסים, בבקשה. דראז'ן, it was much easier than you thought. Not easy, because we know that Hapoel Galil Army were a good team, second in Israel after Maccabi, and we are very hard to prepare for this game, and we play. It's the best game in the last 2 months, a game of Real Madrid, and we are playing very good tonight. שאלתי את דראז'ן פטרוביץ' אם המשחק הזה היה יותר קל מציפה, והוא אומר שלא, זה דווקא היה משחק קשה, אבל המשחק הטוב ביותר של ריאל מדריד בחודשיים האחרונים, והם ידעו שגליל עליון קבוצה טובה. But it was different than Maccabi Tel Aviv and Maccabi all together. Yes, it's different. Maccabi is the best team in in Israel. Maybe this year take a European Cup. I think that they play in a final with Barcelona, and I hope so that Maccabi win the game. וביחס למכבי תל אביב, כמובן שזה היה שונה כאן מהמשחקים שלו עם מכבי תל אביב. הוא חושב שמכבי תל אביב תעפיל אולי לגמר עם ברצלונה בגביע אירופה לאלופות. And how about you stay here? Did you enjoy staying here in the north of Israel? Yes, I enjoy it here. It's very nice. This is my first time that I stay here in the north of Israel. I many times been in Tel Aviv and play against Maccabi and Hapoel, but this is first time and it's very nice. Thank you very much, Razan, and all the best in the cup. Bye-bye. וכן, ביחס לשהות שלו כאן בצפון ישראל, הוא נהנה מאוד מהשהות כאן. ואנחנו החלנו לו הצלחה ולקבוצה ריאל מדריד. ועכשיו